רוצים לבקש מיוסף שיכשיר 10 רקדנים. להכשיר 10 רקדנים. 20 גם טוב. להלל, תשמע חביבי. בבית המקדש כתוב שהיו מהללים להשם בתוף ובמחול. נכון כתוב שם? כתוב משהו כזה? הללו בתוף ובמחול, הללו במינים ועוגב. מה, אתה תרקוד לבד? אתה רוצה ללמוד לרקוד? בואי נה. אתה רוצה ללמוד לרקוד? כן? הנה, יש לך תלמיד ראשון. איפה הבן שלך? תלמיד שני, הנה. נעשה הקרקע והרק נאסוף כמה, למד אותם לרקוד, כמו שצריך. כן. כן, כן. יאללה. תעלה דוגמה. יאללה, תעשו כמהו. בואו, תראו. מי רוצה ללמוד? בואו, יאללה.